אחד הכפרים פה בזגוריה. פה רואים חלק מהערוץ של הוויקוס. לפי המקומיים, זה הערוץ הכי עמוק והצר בעולם. זה 900 מטר עומק ו-1100 מטר רוחב בחלק העליון. כן, אני פה. רואים אותו דבר. המנזר שנמצא בקצה של השביל. תצפית מהמרפסת של המנזר. המנזר עצמו זה מנזרון קטן, נטוש. במצלמה רואים יותר מה שבעין. כן. מבט מלמעלה, מעל הכפר שישנו בו, ורואים בהמשך את ה... ערוץ של הוויקוס. פה רואים את המבנה של האבן הצפחה שמלווה אותנו לאורך כל האזור הזה. ולא יודעת אם זה צפחה דרך אגב. היא יותר שחורה. עוד נקודת תצפית על ה... ויקוס. הנקודה הזו שהם עזרו אותי.
פה נקודת תפירה בתצפית על הוויקוס, ואפשר לראות שמכניסים פה מדליקים נרות, כסף, פתקים, כותבים בקשות על האבנים. הכפר ויצו. זה עוד גשר אבן באזור של קיפוי, קיפי. שערי האבן האלה נבנו במאה ה-18-19 על ידי המקומיים, ודרך כלל מומנו על ידי תרומות, ונקראים על שם התרומים, שהם היו או אנשים עשירים או נזירים של מנזרים באזור שעזרו פשוט לקהילות. מבט מהגשר הישן לגשר החדש על הכביש לכיוון פיקוי. רואים גשר של שלוש קשתות, את הקשת השלישית מצד שמאל, השיח מסתיר. שהוא בונה את הבית. אנחנו בדרך לכפר פפינגו בחבל זגוריה. נמצאים בתחתית הערוץ של הוויקוס בדרך לפפינגו, ויש פה פינה מופלאה הרעש ששומעים זה מפל של מים. רותי, תסתובבי רגע. לא, עוד לא, חכי. עכשיו אני רואה אותך. עכשיו תסתובבי. או.
לפפינגו. זה כנראה הפפינגו הגדול. הקטן. או הקטן. הגדול, הקטן למעלה יותר. בדיוק הפוך. כן? לא, אני אומרת, הנוף הזה, לא התכוונתי, הנוף הזה יש לנו אותו. משהו מיוחד. עברתם את המהירות המותרת. זה הנזק של האוטו. שלט של השם של הכפר. אחד ממעברי הערים שאנחנו עושים פה. מי אמר את זה? ראיתי את זה... בתוכנית של זהו? אני לא זוכר אם בתוכנית או... פה יש מים זורמים. אנחנו בדרך לקרפניסי. בוקר, זה מבט מהמרפסת של המלון בקרפניסי. גג, כמה אבנים הם שמו בשביל שהרעפים לא יעופו? כן. אתם לא יודעים למה. כן. למה? טוב, התחלנו את היום אחרי שקיבלנו את האוטו החדש, השמש זורחת, ואנחנו מתחילים את זה, השקדיה פורחת, ואנחנו נתחיל את זה עם איזושהי ארוחה קטנה בטברנה, שיושבת פה על איזשהו נחל. Thank you.
עשו את זה פה. אתה רואה? אצלו מהמרפסת של המנזר. הרעש ששומעים זה רעש של המים למטה בערוץ. כנסייה באחד הכפרים על יד קרפניסי. והכפר עצמו. ישנם פה שני כפרים עם אותו שם, אחד מיקרו ואחד מקרו. הכנסייה בכפר מגלו צ'ורו, גם כן כפר על יד קרניצי. וזה קפה, מסעדה מול הכנסייה, הכניסה לכפר.